אז אתם, כמו שאתם מנחשות, אני נמצאת אצל אמא שלי, והיא מכינה מופלטות מהממות, אז לכל מי שרוצה מתכון למופלטות. אמא, איך את עושה את המופלטות? ספרי לנו. אני עושה קילו קמח. תצלם. קילו קמח, כפית שמרים, כפית מלח, 3 כוסות מים. ויוצאת מופלטה נהדרת. אבל איך את עושה את זה? את זה, אז ככה, יש את השיטה החדשה, שגם אימצתי אותה, אני חותכת נייר אפייה ככה בצורה עגולה, שתיים כאלה לכל המופלטות? זה לכל המופלטות, אם זה נקרא אז מחדשים, לוקחים את אחרי שאני מכינה את הבצק, אני מכדרת כדורים, שמה אותם בשמן, נותנת להם קצת לנוח, שיתפחו, שמה את זה כאן, פותחת קצת, שמה מעל את הנייר אפייה, ואז מתחילה לפתוח. מתחילה לפתוח ככה לאט לאט, ואז אני מקבלת מופלטה עגולה ומושלמת. כולם באותו גודל, אז תראו כאן, תראו כאן איך זה יוצא. אז אני הופכת את זה ככה, תראו איזה מופלטה יפה. עכשיו את זה, וואו, עכשיו את זה אני מורידה את הנייר. ככה מופלטה לא נקרעת ולא מתקלקלת, אני שמה את זה ככה. ומוציאה את זה לאט לאט, ואופס, יש לנו מופלטות. בקלי קלות. ותראי לנו את הקוסקוס שעשיתי, אמא. עכשיו הקוסקוס, זה עדיין לא... זה עדיין עוד לא מוכן. זה הסיר המיתולוגי שלי. אבל תקשיבו רגע, אין כמו האוכל והקוסקוס והעוגיות של אמא שלי. אני עוד חייבת לכם סרטון מהאירוסין של הבא שלי, איזה שולחן היא עשתה. בינתיים שפע גדול, ברכה והצלחה וכל הישועות. חג שמח.